אני באתי לחלום, אבל הכי בוער לי זה איך אני עובר את היום. אני באתי לחלום, אבל הכי בוער לי זה איך אני עובר את היום. בא לי לנתק, אני לא יודע מה בדיוק סיפרו לכם עליי, אבל לא באתי לשחק. אני רוצה הכל עכשיו, אני לא יכול להתאפק. אולי כי זה מרגיש שהשעון שלי דופק. דבר איתי על איך בונים בניין שלא נופל, חזק ביסודות, חופשי מדאגות. לאחרונה כל מה שאני עושה זה לנקות. כמעט כל השנה שאלתי שאלות, איך הכל מותר ולא נעים וחופשיות. איך בונים מוסר בעמים הנהגת שחיתות. איך אפשר להתקדם אם לא מודים שזאת טעות. איך אוכלים כשר היום ואיזה הבנות. איך פוליטיקאים עוד עוצמים את העיניים, ואיך יש אנשים שעוד מוחאים לזה כפיים. וכמה אני מקטר ביום שישי בצהריים, אבא כך בלי לשים לב אני כבר בן 32. אני באתי לחלום, אבל הכי בוער לי זה איך אני עובר את היום. אני באתי לחלום, אבל הכי בוער לי זה איך אני עובר את היום. זה זמן להשתנות, ויש לי רשימה שלא נגמרת של דברים שהתחייבתי לעשות. והנשמה בוכה כשמדברים איתה פחות. שלי היא מפגינה, יוצאת לרחובות. היא מחכה שאשים לב אז היא הולכת וחוזרת. צועקת בקולות עד שישמע מה היא אומרת. אולי שלא אשכח אני אקשור עליה סרט. כשתבוא אני אשאל אותה אם כל זה רק חלום. מי אני היום ומה זורם לי בדמי. האם אני בחרתי או החליטו במקומי. איך אני תקוע כבר שנים בתוך הגוף הזה ולא מכיר את עצמי. אם לא אני דפוק אז מי. איך אני מרגיש אם לא אני אז מי ישאל. מי יסביר לי מה מפחיד אותי ממה אני נבהל. ומה קרה ללב שלי מאז שהוא נפל. הוא לא פועם, שווה לבדוק אם הוא עובד או מקולקל. כי אני באתי לחלום, אבל הכי בוער לי זה איך אני עובר את היום. אני באתי לחלום, אבל הכי בוער לי זה איך אני עובר את היום. כי אני באתי לחלום, אבל הכי בוער לי זה איך אני עובר את היום. וואו, כי אני באתי לחלום, אבל הכי בוער לי זה איך אני עובר את היום. באתי לחלום.